דסה מגביע, יואו! איזה גול של ריקן! פסטיבל של כדורגל של מכבי תל אביב. הנה קבלו עוד מועמד לשער העונה, אבי ריקן בגולל אדיר, בישול ענק של אלי דסה. מכבי תל אביב עם תצוגת תחתית. מחזה ילשני אתה ווינר אמיתי, איני תחן אחרונה פרץ שחקן הנשמה צילי זה בורג מרכזי, יש לנו קואוץ' קטלני ואיך אפשר לשכוח את האדם המכבי אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים והגמלים כבר מזמן ירדו למקלטים אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים ואת הפועל אנחנו מזמן כבר לא סופרים. הצהובים מתל אביב מביאים שוב את האליפות, בתקשורת היללו אמרו שהם עשו זאת בקלות, אותך אני אוהב לך אני כותב מכבי אלופה, אז הנה אירופה אני בא. אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים והגמלים כבר מזמן ירדו למקלטים אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים ואת הפועל אנחנו מזמן כבר לא סופרים. עכשיו לדסה, יש לו קצת שטח, דסה משתחרר, משאיר את זה לעזר, איזה שער! איזה ווינר! אלי אלעדה! אבי לא שומע אתכם אחד, אז בואו נשמע את הקהל. 2-1, מכבי תל אביב בדקה 85. ככה הוא היה צריך להיות כגדול, היה צריך להוציא את המשחק. אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים והגמלים כבר מזמן ירדו למקלטים אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים ואת הפועל אנחנו מזמן כבר לא סופרים. אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים והגמלים כבר מזמן ירדו למקלטים אחרי 3 שנים הצהובים שוב חוגגים ואת הפועל אנחנו